שיטה בשבילי זה חיים שלי. שיטה בשבילי זה הכל. אני אוהב את הג'ודו. זה דרך חיים שלי. דרך חיים, it's a way of my life, the judo. It's part of my life. And important, right? Important part. החלק החשוב זה שהג'ודו מאוד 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 עזר לי בחיים. וזה הכל בשבילי, ג'ודו. ג'ודו זה קשה מאוד. למה? כי זה לא פשוט להתאמן כל יום ולהתחרות בתחרויות, ויש מפסידים ויש מנצחים, ואתה לבד. ג'ודו, אתה לבד. אתה עולה לזרול לבד. אתה צריך לנצח לבד. זה לא כמו קבוצת כדורגל, שאתה יכול לסמוך על אחרים, וזה בסדר. פה אתה צריך לסמוך עליך. לסמוך על זה שאתה תעשה את הטוב ביותר. וגם כשלא יוצא, זה מאכזב. וזה קשה. וצריך לחזור עוד פעם להתחרות. ועוד פעם לנסות לנצח. ואם אתה מפסיד עוד פעם, עוד יותר קשה. אז ככל שאתה חזק יותר בראש, yes, זה בראש. ככל שאתה חזק יותר בראש, אתה יכול להגיע להישגים. להצלחות. אנחנו, מדינת ישראל, כן, חושבים שאנחנו צריכים בכלל לבוא ולהתאמן ולהתחרות בכל מקום בעולם. אני לא פוסל את הרוסים כמו שאני לא רוצה שיפסלו אותי. יפסלו אותנו. למשל, כשאנחנו באנו לאבו דאבי, כן? רציתי להיכנס לשם ולהתחרות, אוקיי? למה? כי אני, בהתחלה הם לא מכניסים, כלומר, לא הכניסו אותנו כי הם אמרו שאנחנו חיילים ואנחנו הורגים אנשים, ואז הם לא רצו להכניס אותנו. אמרתי, אני לא הורג ולא חייל. אני רוצה לעשות ספורט. ואם אתה נותן לכל המדינות להיכנס, אתה צריך גם לתת לי להיכנס. וככה זה היה. נכנסנו. להרים את הרגל באבו דאבי ולהרים את הרגל בקטר זה פשוט מטורף. מטורף מבחינה הזו שאתה פשוט מתרגש שאתה עושה משהו שהוא מיוחד בישראל. אז כולם מכירים את ישראל. נכון, הרבה מכירים את ישראל גם בגלל המלחמות שיש פה. אבל אנחנו רוצים להראות את הצד היפה של ה... ולא מלחמות, ולא להרוג, ולא זה, אנחנו עושים ספורט. אנחנו, כשאנחנו מנצחים או מפסידים, אנחנו מחבקים אחד את השני. לא עושים מלחמה. ובשביל ישראל אנחנו מרימים את הדגל, המנון בקטר, באבו דאבי, מרוקו, היינו במרוקו גם. כל מיני מקומות שאנחנו מוכנים לבוא לכל דבר כדי לעשות ג'ודו. וזה חשוב מאוד. אני מאחל לכל הספורטאים שעוסקים בג'ודו, כן? תמיד לחשוב בצורה חיובית ולדאוג שאתה עוזר לאנשים האחרים, עוזר לחבר שלך, עוזר למי שקשה לו. כי ג'ודו זה גם ערכים של להיות בן אדם, בן אדם טוב, לא לעשות דברים לא טובים. והג'ודוק העולמי, כל הג'ודו בעולם, לומדים את הערכים, the values of the judo. And this is good for the community. Yeah. So the world will be better. העולם יהיה יותר טוב אם יהיו אנשים כמו שהילדים, החבר'ה שעושים את ג'ודו, יעבירו את זה לאחרים. ואז העולם יהיה יותר טוב. אני, כשאני בא לתחרות, בשבילי כולם חברים שלי. כולם חברים שלי, גם הרוסים וגם האוקראינים. כן, אני יודע שיש בעיה עם אוקראינה ורוסיה, אבל מה לעשות, הרוסים, הם לא נלחמו,
שם, אני לא יודע, אבל אמורים שלא נלחמו. הם ספורטאים. מה הקשר? בגלל שהם ספורטאים, אתה לא נותן להם להתחרות? אתה יודע, נכון. אני בעד שהתחרו. בעד שכנסו לתחרויות, ושהתחרו. תודה רבה. תודה רבה לך.